לילי, את באמת חושבת ששקד יכולה להיות המדוזה שלי? עומרי מוזה, בן בן, לא מדוזה. וכן, שקדי זה ילדה שלא מוצאים כל יום. בן, קראת לי? כן, כן, שקדי, בואי, בואי. תשבי פה, אני אתן לכם פרטיות. אז זה מפריע? בסדר, אני... שם. שקד, אני עשיתי טעות. אישה חכמה אמרה לי שכשתבוא הבלנס החדשה שלי, אני צריך להחזיק בה. ואני נתתי לך ללכת. אז רציתי לראות אם אולי תסכימי לתת לי עוד הזדמנות. אתה ממש פגעת בי. אבל איש חכם אחד אמר לי שלכולם מגיעה הזדמנות שנייה. אז את באה לים? אל תשכחו לקחת מצופים. ובנצ'וק, אתה תיקח פה אבז. אך, אני אעשה הכל בשביל אכבד שלי. לא, לילי, אני בשוק. ראית את זה? ברור. איך הוא התגבר מהר על בלנס? מה זה, אחרי שנים שהיא הייתה מדוזה שלו? תקשיבי, אתם משפחת טושטוש. אומרים מוזה, לא מדוזה, מוזה. לא, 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 לילי, מדוזה, אחיית מחמד שלו. תאמיני לי, נעקצתי ממנה איזה אלף פעם. אבל מה נעשה? מה שטוב לבן בן, טוב לאמא. אומייגאד, של הנוצרים. את אמרת לי כל הזמן הזה שבן דיבר בכלל על מדוזה? אז על מי חשבת שהוא מדבר? בלנס הייתה נצמדת לגלשן שלו. ככה היא הייתה מאזנת אותו. אבל ברוך השם זהו, התקדם הלאה. עכשיו יש לו את שקד. מעניין רק אם היא תתמודד עם העגלים בלב ים, כמו בלנס. לא, שקד יחכי, שקד! שקד! וואו, וואו, גמורן, חטאתי מקפריסין. בן, אני רוצה להבין משהו. כל הזמן הזה חשבת שאני מדוזה? אומרים מוזה, וכנראה שראית רק מה שאני רוצה לראות. תגיד, שקד. אני לא חושב שזה ילך בינינו. זה לא אני, זו את. פשוט לא מאזנת אותי, כמו בלנס. שקדי, זוכר שאמרתי לך שיש הרבה דגים בים? דג קריש, דג סלמון, דג טונה. אז למה הלכת על דג נעל? תכלס. ביי, בן. בהצלחה עם המוזה שלך. לילי, מה אני אעשה? איך אני אמצאת בלנס עכשיו? אני אנסה לעזור לך, חמודי. בינתיים תחבק את הגלשן טוב, הוא מדוכר. צירי, שומע? כן, גבר. איך אני יכול למצוא מדוזה לילד שהוא סתום? וואו, זה הולך להיות כואב. תרשום. בן בן, זה אמנם צרב לי את הנשמה של הגוף, אבל הצלחתי להשיג לך כמה מדוזות שאני חושבת שאחת מהן היא בטוח זה בלנס, אוקיי? אז עכשיו תגיד לי מי זאת. שלוש. בזוג שלוש. זה קצת... בעצם לא שלוש, זה אחת, בטוח, זה אחת. אתה בטוח? כן, כן. היה קצת... אז אולי זה ארבע. ארבע זאת שקית. אז זה שתיים. בלנס, התגעגעתי אלייך. למה תוקפת אותי? בלנס, אני אוהב אותך. לילי, תעזרי לי. תמסו לי. היי, בלנס, למה את משכת אותי, בלנס? תיקח את זה ממני. לא. בלנס, זה רוקץ אותי, לא, תמציג. לא!